করছিলাম। וכקמול פקסיק בית, מננטון שותק כובח, פתום קושטל דבץ כינו. אין קשטן לכל אלו, שצום נקמצ'יק, ומוק קאב ג'טל שטובו. בגיו, חלו צייטה, צ'וצי ללכו בולטן. אין ווחד. גוטן, קובייטל, איציק בלון. ווילינקאק וואקומיאץ'. ומוק קאב ג'טל שוטובוב. קאנו קשנטאש. קאנו קיקנקיל. ווילינקאק וואקומיאץ'. ובבח ביו, אלו צ'ייטה צ'וצי ללקוקולקאק. Nubin impactic. Manach talesh tim wignal, satantesh apilik awichesh. כקמול פקסיק בית, מננטון שותק כובח. ופישה וויצ'ה מטוט. Janin Lekuchila. Manach Kumsik Baesh, Janin Kashtikon.
chen pelujo que si cupole. Ya no lo que salti. Manach talesh tim wignal. Satantesh apilik awichesh. Ubabar peyo, el ulchaite choxil, el cuculcán.